אני מתחילה היום תהליך חדש, תהליך שאני מאוד מאוד רוצה לעשות כבר המון זמן, ואני חושבת שמה שעצר אותי מלעשות אותו זה פשוט חוסר משמעת עצמית. אז החלטתי לקפוץ למים ולעבור את כל התהליך הזה מול מצלמה. אני מדברת על תהליך של ירידה במשקל וחיטוב הגוף. אני חייבת להוריד 7 קילו. אני חייבת לעשות את זה כבר לפני כמה שנים. נכון ששבע קילו זה לא נשמע כל כך הרבה, אבל תאמינו לי שזה הרבה כשיש מבנה גוף מסוים שרגיל למשקל של 7 קילו פחות. אני פתחתי ערוץ חדש שנקרא New Me, ואני צילמתי סרטון שמסביר בדיוק על כל התהליך שאני אעבור ואיך הגעתי אליו. אז כל מי שרוצה לצפות ולהבין קצת יותר במה מדובר, ואולי לתמוך, אולי לחזק, מוזמנת להיכנס ללינק ולצפות. מקווה שמי שתצפה בסרטונים האלה תוכל ביחד איתי לקבל מוטיבציה לעשות שינויים, שינויים בחיים שלה, שינויים בעצמה. היי יוש לדיז, יום ראשון 24 בספטמבר 2017, מה שלומכן? אני עם שעה וחצי פחות או יותר שינה, כי אתמול נרדמתי בשעה 4 ומשהו וקמתי היום בשעה 6. אז וואי, איזה תאורה מושלמת יש היום. I like. אני חושבת שאחרי שאני אשיג את המטרה שלי, המטרה שלי להשיג את זה תוך 4 חודשים, אני צריכה להוריד 7 קילו. אני מרגישה שהשמיים הם הגבול, כי אני אוכל לפתח את עצמי בתוך הערוץ הזה ולגדול ולהתפתח וללמוד על עצמי דברים חדשים, להתנסות בכל מיני חוויות חדשות. אני לא באמת יודעת לאן אני נכנסת. בתיאוריה הכל נשמע מגניב, אבל במציאות אני מקווה שהכל ילך כמו שצריך. פשוט תיכנסו לסרטון הראשון, הוא נקרא תעודת זהות, ותצפו בו ותבינו במה מדובר. ואם תרצו להירשם לערוץ ולהתחיל ללוות אותי בכל התהליך הזה, אז you're welcome. תקשיבו, איזה קטע הזוי זה להתחיל לרוץ מאפס. אני בדיוק סיימתי להתאמן עכשיו ונכנסתי לראות מה מצב הערוץ החדש שלי ומה מצב הסרטון, ואני רואה שיש שם כבר 16 רשומים. Oh my god. שתי תגובות לסרטון, לא שמתי לב כמה צפיות היו לסרטון הזה. תקשיבו, זה מה זה הזוי. זה הזוי. יוטיוב אפילו לא מוכן לזהות אותך כערוץ בשלב הזה, כי עוד אין לך כלום, אין לך תוכן, אין לך צפיות, אין לך סרטונים, אין לך כלום. איזה הזוי. זה מחזיר אותי שנתיים אחורה. זה רק נותן לי פרופורציה להבין איזה קטע זה להגיע ל-15,000 עוקבים וכאילו 1.5 מיליון צפיות. זה הזוי. אוקיי, אז היום נכנסתי למטבח, אשכרה כדי לבשל ולא כדי להכין לעצמי נס קפה. זה נקרא טוסט טונה או טונה טוסט. המתכון המלא נמצא בערוץ New Me, הערוץ השני שלי, ואתן כמובן מוזמנות לקפוץ לשם ולצפות, אני אשאיר לכן לינק. אתן לא מבינות איזה קטע הזוי קרה לי היום בלילה. אני בשוק, חלמתי חלום הכי הזוי שחלמתי בחיים שלי. חלמתי שאני הולכת לעשות טיפול בשיער לניקי טוטוריאל, לחתונה שלה. ואני לא עושה שיער, אני לא אוהבת להתעסק עם שיער. ועשיתי לה איפור ושיער, ואז היא יצאה להצטלם כאילו עם החתן. ואז הם חזרו חזרה הביתה, וכל המשפחה ישבה לראות תמונות, כי הם רצו לבחור כמה תמונות כדי לשים בקבלת פנים, ויצא שבכל התמונות ניקי נראית עם זקן. כאילו עם זיפים של זקן. והם כמובן הפנו את האצבע מאשימה כלפיי, ניקי בעצמה התבאסה רצח על הקטע הזה, ואני כזה הייתי בשוק, כאילו אמרתי איך יכול להיות, כאילו שמתי לה מייקאפ וזה, איך צץ לה זקן פתאום. וראיתי שהיא מבואסת וגם השיער יצא על הפנים, ואז בסוף אמרתי לה, תקשיבי בוא נעשה לך איזה גולגול, בואי נשנה לך תסרוקת. והתחלתי לעשות לשיער תסרוקת חדשה, ואז אבא שלה נכנס, הוציא אותה מהחדר, ואז לא יודעת מה, היא נעלמה, כאילו היא נסעה, ואני אומרת יו, היא כבר נסעה עם האיפור עם הזקן הזה שלה. ובמציאות כשהסתגלתי עליה לא היה זקן, רק בתמונות יצא זקן. בקיצור, תקשיבו, זה אחד הדברים ההזויים. ובסוף אבא שלה כנס אותנו, כל אנשי מקצוע שעבדו על החתונה הזאת,
והתחיל להגיד שאיך הוא לא מרוצה, וזה עבודה גרועה אנחנו עושים, וכמובן גם עליי היו מלא טענות, ומה פתאום זה כאן, ואיזה מזעזע נראית בתמונות, והם לא יכולים לבחור תמונות. ואז התעוררתי. מה זה הדבר הזה? מה זה הפאקינג שיט הזה? מה קשור ניקי טוטורלס עם זקן בחלום שלי? אני צריכה קפה נראה לי שיעיר אותי, או מסעית של קפה שתעיר אותי. מה זה הדבר הזה? גם לכן יש חלומות הזויים כאלה? ככה נראים החיים שלי בשבוע האחרון. עבודה, הליכה. פעם זה היה עבודה בית, עכשיו זה עבודה ספורט. זאת הגישה. פעם כשהייתי מקבלת דואר באיזה מרכז חלוקה, אז הייתי מרגישה בעסקים. כאילו הייתי אומרת, מה, לשם אני אלך עכשיו, איזה עצבים. למרות שהייתי הולכת ברגל, תמיד. תמיד העדפתי ללכת ברגל במקום לנסוע באוטו, כי זה בכל זאת קצת להזיז את הגוף. היום הגישה שונה. היום זה גישה של, קיבלתי דואר במרכז חלוקה, יש, הולכת ברגל, יש. זאת הגישה. אז אני ממש מבסוטית מהעניין הזה. אני מלאה במוטיבציה. ואני ממש ממש שמחה. אני חושבת שזאת הייתה ההחלטה הכי טובה שקיבלתי. לפתוח ערוץ ולעשות עדכונים יומיים על ההתקדמות שלי. כי כבר היום, כשאני מסתכלת נגיד על העדכון של היום הראשון או היום השני, אני מרגישה שינוי. אני הולכת ואימא להגיע למטרה שלי, ואימא. השאלה מה יהיה בחורף. יש כמה צופות שצופות בערוץ החדש ששאלו למה אני לא הולכת לחדר כושר. אז התשובה היא כזאת, אני מאמינה שא' אפשר, לא לכולם יש אפשרות כלכלית להגיע לחדר כושר ולהירשם ולשלם מנוי חודשי. וכמו שאני מכירה את עצמי, אני מעדיפה לעשות את זה בפרטיות, בחינם, לבנות לעצמי תוכנית אימונים ולעשות את זה בזמני הפנוי. ולפעמים כל הרעיון של נסיעה לחדר כושר, חזרה מחדר כושר, קצת מוריד לי את החשק, כי התאמנתי בעבר בחדר כושר והבנתי שהכי טוב לבד, במיוחד כשאת יודעת מה את עושה. אם אתן למשל מתחילות תהליך של כושר וספורט וכאלה, אני ממליצה מאוד כן ללכת לחדר כושר לפחות לפעם פעמיים, או לקחת מאמן פרטי לפחות פעם פעמיים, כדי שיסביר לכן איך נכון לנשום, איך נכון, איזה עציבה נכונה צריכה להיות בזמן שאתן עושות תרגילי חיטוב ועוד כל מיני דברים, ואז תוכלו להמשיך לבד. באמת המלצה חמה. מאחר וכל השבוע האחרון היה בסימן של ספורט וכושר וריקוד, כן כן, גם נזכרתי בתקופה שברקדתי וכמה נהניתי לעשות את זה. מכאן הגיע גם שיר השבוע שלי, שזה היה אחד השירים שהכי נהניתי לרקוד לצליליו. השיר נקרא ז'וטם של לרה פביאן המדהימה, וזה השיר ועכשיו, כמיטב המסורת שהשקתי בבלוג הקודם, אם יצא לך לראות, אני רוצה לעשות אנבוקסינג קטן. בינתיים הגיעו אליי כאן כמה חבילות, בקטנה, לא בגדיל, אז רציתי להראות לכם מה נמצא בפנים. הגיעה לי פה חבילה מסקארה. האמת היא שאף פעם לא ניסיתי מוצרים של סקארה, ואני קיבלתי מסקרה. זה נקרא סקארה גולד, מסקרה שנותנת נפח. והגיעו, וואי, טוב, הגיעו שני עפרונות, עפרון אחד לשפתיים, עפרון אחד כנראה לעיניים. ותראו, אני
מעריצה את סקארה, אם זה מה שהם עושים. האמת היא שאף פעם לא קניתי מוצרים בסקארה, אז אני ממש סקרנית לנסות. תראו, יש כאן מחדד על העיפרון, כמה זה גאוני. אני לא מבינה איך יכול להיות שכל חברות איפור לא מוציאות כאלה מוצרים שכוללים גם מחדד בפנים, כי אצלי למשל מחדד תמיד הולך לאיבור. כל אחד דרך אגב עולה 8.90, זה גוון מספר 1. המאסקרה של סקארה, אריזה מהממת. אני חושבת שזה אפליקטור כזה של פעם. אני מאוד אוהבת את האפליקטורים של פעם, כי הם לא מתחכמים כמו האפליקטורים החדשים האלה, והם תכלס פעם עשו עבודה הכי טובה. והעיפרון השלישי זה עיפרון לעיניים, כנראה בגוון שחור, מספר 22. זה לא יהיה פרון, אני כבר יכולה להגיד, לאיפור מאושן, בגלל שהוא קצת קשה, אז זה יכול להיות פרון לקו המים. אריזה נוספת שהגיעה לי מ-eBay, קיבלתי את הערכה שלי להלבנת שיניים. אני עשיתי סרטון לערכות האלה, אני חושבת שזה דבר גאוני, אני משתמשת בזה המון, והנה הגיעה חבילה מספר, נראה לי 5. אני אשאיר לכם לינק לסקירה שעשיתי, תצפו בסרטון הזה. אם אתן רוצות להלבין את השיניים שלכן בבית ב-130 שקלים, זאת הדרך. ביוטי קר, גם שלחו לי מתנה. אוי, איזה חמוד זה. תראו איזה יפה. ומה יש לנו כאן? יש לנו כאן שפתון בגוון 42. זה ניוד ורוד / אפרסק. אני אוהבת שפתונים של ביוטיקר. הנה, זה הגוון שלו. יש כאן עיפרון גבות, נכון? כן, עיפרון גבות. יש כאן צללית בגוון 6. תתפקס! הנה. זה הסבוט שלה. אני חושבת שצללית כזאת על בסיס עיפרון שחור או אייליינר שחור יכולה להיות קצצה. והגיע כאן פילינג גומאז' לחידוש מראה האור. רק אני מקווה שהמצלמה תוכל להתפקס באיזשהו שלב במילניום הקרוב. לא, היא לא מעוניינת להתפקס. אבל זה הפילינג. זה קניתי בשבילכן, במיוחד, כדי שלא תגידו שאני לא מתחשבת במה שאתן מבקשות. שימו לב, שימו לב. רגע. 1, 2, 3, 4 פודרות של קוטי איירספון לוס פייס פאודר. הפודרות שאני הכי אוהבת ביקום בערך, לאור מעורב שמן. וקניתי אותם בכל מיני גוונים, כי אתן שאלתן איזה גוון, יש להם כמה גוונים לפודרות האלה, ושאלתן איזה גוון מתאים לאיזה גוון אור. ומאחר וניסיתי רק גוון אחד, אז לא יכולתי לענות לכן. אז עכשיו צפו לסרטון ואנחנו נעשה סדר בפודרה הזאת. יש כאן Translucent Extra Coverage, יש כאן Honey Beige, יש כאן Sun Tan, ויש כאן Natural. 4 גוונים, צפו בקרוב לסרטון ונעשה סדר בכל הנושא הזה. והחבילה האחרונה קיבלתי מגילטי, וכאן יש לנו ככה. קודם כל יש לנו כאן את המברשת ה-Huge Brush של אשלי WB Makeup. כל כך כל כך רציתי את המברשת הזאת. אין, פנטזיה לטובה שלי, והנה הגיעה. היא באמת ענקית, huge. כאילו, ממש. וכמובן, שפתון של אלין כהן, שפתון בגוון לורן. אני, אתן יודעות מה, אני פשוט מוצפת בבקשות לעשות סקירה גם לשפתונים של אלין כהן. צפו לסקירה בקרוב, ספוילרים. וגם למוצרים שהשיקה יאנה פרוביז. אז הנה, יש לי כאן שפתון ויש לי כאן גלוס. יותר נכון, ככה. אז בקרוב מאוד, אחרי שאני אתנסה וזה וזה, תהיה סקירה על שני המוצרים האלה, שני סרטונים. תוודאו שאתן רשומות לערוץ, לחצתן על הפעמון כדי לא לפספס את קונים. זה כל מה שהגיע השבוע.
ואני חושבת שזהו, נראה לי סיימנו להפעם. כן, אני צריכה לשטוף ידיים דחוף. אני מקווה שנהנתן מהסרטון, ואם כן, אל תשכחו לפרגן בלייק, ואני אשמח אם תכתבו לי למטה בתגובות איזה סרטונים תרצו שאני אצלם לכן. כמו שאתן רואות, אני מתייחסת במלוא הרצינות לכל מה שאתן מבקשות, אז תרגישו בנוח לבקש סרטונים, אני אשמח לצלם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.